התפתחות של מדעני האור. היום בסרטון נלמד איך עושים נפיצה על דף. אז כדי להכין את הנפיצה על הדף, כל מה שאתם צריכים זה דף נייר, מראה וקערה גדולה של מים. אז את הנפיצה לא תוכלו לעשות בצל בגלל שהיא צריכה הרבה מאוד אור. אז בואו נלך לשמש רגע. בגלל שהקערה שקופה, תוכלו לראות שכבר למטה יש כאן נפיצה ממש מגניבה. תסתכלו על כיוון הכזה, כאן היא יותר חזקה. ועכשיו בואו נראה לכם איך נעשה את הנפיצה על הדף. דבר ראשון, נשים את הקערה, נשים את המראה כאן בפנים, בלי להתאסס עליה, אפשר לכבד אותה. מכובדת המראה. לוקחים את הדף, שמים כאן, מכוונים את המראה, ומסתכלו, אם אני אקרב את זה, תוכלו לראות ממש נפיצה, ממש יפה, ממש כמו גלים של אור. ממש כמו דברים שרוצים להשתגע, וואו, כמו איזה דג של אור ששוחה לו. ממש מגניב, נכון? אז לעוד סרטונים מטורפים, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להפעיל כפתור הפעמון ולהירשם לערוץ. ביי.